טוב, שלום לכולכם. אנחנו נלמד היום דבר שקשור לפרשת השבוע, אבל יש לו גם כן משמעות להרבה דברים אחרים. אם תפתחו תנ"ך בפרשת ויצא, אז תנסו לספור מתחילת הפרשה, זאת אומרת פרק כ"ח פסוק י' עד סוף הפרק. אז תשימו לב שיש מילה אחת שחוזרת הרבה פעמים שקשורה למקום הזה, וזו המילה מקום. שימו לב למשל את פסוק י' ויפגע במקום וילן שם כי באה השמש ויקח מאבני המקום וישכב מראשותיו וישכב במקום ההוא. בפסוק אחד, המקום שבו נמצא יעקב נקרא מקום. אבל זה לא רק, גם בהמשך, אכן יש השם במקום הזה, פסוק תתוו, ופסוק יוצאי, מה נורא המקום הזה, ויקח מאבני המקום, ויקרא שם המקום, פסוק יט, זאת אומרת, מודגש שלוש פעמים, מקום שבו יעקב נמצא נקרא מקום. גם בסוף פרשת וירא, בעקדה, אז גם כן מודגש המילה הזאת, פרק כ"ב, ויבקה יצא אליו ויקום וילך אל המקום אשר אמר אלוקים. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. וגם בהמשך, מה נורא המקום, בהמשך, ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. שוב, המקום של בית המקדש נקרא מקום. גם בספר דברים, תפתחו ספר דברים, פרק י"ב. אז גם כן התורה, כשמדברת על מקום המקדש, היא קוראה לו מקום. פרק י' ב', פסוק ג' למשל. ובאתם את שם מן המקום ההוא, כי לא תעשו כאלה השם לוקחם, כי מן המקום אשר יבחר השם. מכל שבטכם, לשום את שמו שם, לשכנות ידרשו ובאת שמה. וגם בהמשך, פסוק י"א, והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם, עולתכם וזבחיכם וכו'. פסוק י"ד, ישמר לך פן תעלה אלותיך בכל מקום אשר תראה, כי במקום אשר יבחר השם אלוקיך. אפשר לראות את זה גם בהמשך, שהתורה, כל פעם שהיא מתייחסת למקום המקדש, היא קוראה לו מקום. למשל, פרק ט"ז. פסוק ה' ו'. לא תוכל לסבוך את הפסח באחד שלך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך, שכן שמו שם, שכן שמו, שם תסבך את הפסח בערב כבוא השמש. ובשבילת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך, כן? וגם תסתכלו בפרק י"ז, פסוק ח'. כי יפלא ממך הדבר למשפט בין דם לדם וכו', וקמת ועלית למקום אשר יבחר אדוני אלוהיך. ועשית על פי הדבר אשר יגידו לכם מן המקום ההוא. כן? וככה זה בהרבה מקומות, שמקום המקדש נקרא מקום. זה גם מסבר על פי הקבלה, שזה שם השם בריבוע. פירוש, סתם, זה רמז, על דרך הסוד. שם הוויה, כותבים י' כו' כן, נכון? אז י' פעמים י' וה' פעמים ה' ו' פעמים ו' ושוב ה' פעמים ה' זה בגימטריה המקום.
אבל זה לא הרעיון. הרעיון הוא, יש פה משהו מאוד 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 עוצמתי. יעקב אומר, אני לא ידעתי. אכן יש שם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. למה הוא לא ידע? זאת שאלה ש... עד היום מסתובבת בחלל האוויר. אנשים שואלים, למה אתה צריך את מקום המקדש? מה, אלוקים לא יכול להתגלות בצפת, או בתל אביב, או בניו יורק? כאילו, מה מיוחד דווקא במקום? מלוא כל הארץ כבדו. כן? אז אומר יעקב, למה צריך דווקא את המקום הזה? למה לא מקומות אחרים? מה חסר? מה יש בו? לכן אומר יעקב, אנוכי לא ידעתי. אנחנו גם אומרים, קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבדו. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אז איזה ייחוד יש למקום הזה? השאלה מאוד ברורה. ולכן יעקב אומר, אנוכי לא ידעתי. למה אי אפשר להתפעל לקדוש ברוך הוא בכל מקום? במיוחד שזה נכון, כן? אנחנו אומרים, לית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי ממנו, מלוא כל הארץ כבדו. אבל יש פסוק מיד אחר כך, זה הפסוק של הקדוש קדוש, אומרים אותו השרפים, והאפנים אומרים, ברוך כבוד השם, במקומו. זאת אומרת, באמת מלוא כל הארץ כבדו. אבל מבחינתנו, כן, יש מקום שבו הוא שורה יותר, מקום שבו הוא מתגלה פחות. זה לא אותו דבר. לא כל המציאות היא אותו יחס. יש מקום שמבחינתנו זה שער השמיים. יש מקום שמבחינתנו זה בית אלוקים. יש מקום שלא. זאת אומרת, מבחינתנו מותר להתפלל נגיד בכל מקום, ובלבד שאתה פונה בפניך לירושלים, ממקום שהוא שער השמיים. ואם אתה לא פונה עם פניך למקום הזה, לפחות אתה פונה לשם עם המחשבה שלך. וזה חידוש גדול. ובוא להגיד, דווקא במקום הזה. כל הוויכוח היום על הר הבית, הוא נוסע סביב הנקודה הזאת. והם אנשים אומרים, למה אתם, כאילו, מה יש לכם עם הר הבית? כזה שיכול נמצא בכל מקום. לא שווה לריב על המקום הזה. אנחנו אומרים, את מה שלמד יעקב, לא למדת. אז למה באמת יש מקום מיוחד, ולמה אי אפשר להגיד שם לא כל הארץ כבודו? השאלה מאוד ברורה, נכון? למה צריך מקום מסוים? אז יש מהר"ל, הוא כותב את לא מהר"ל, הכוזרי, עונה תשובה למי ששאל אותו, למלך כוזר, ואומר לו, אם תסתכל על העולם, כל העולם בנוי בצורה של עץ. כל האנושות בנויה בבית מקדש. למה זה כתוב בצורה אלומה? המקום אשר יבחר השם. תגיד לי, איפה זה המקום אשר יבחר השם? אני יודע מראש. על אחד הערים אשר הוא אמר, תגיד איפה, איזה הר? למה אתה לא אומר לו? לך לירושלים. לך ל... למה לא אומרים לאברהם את המקום מוגדר? למה התורה שמדברת על ירושלים? אומרת בצורה אלומה, מקום. גם פה. לא כתוב איפה זה. למה זה אלום? צריך לדעת שכל דבר שהוא יסוד עולם, כן? אבן יסוד של משהו היא דבר נסתר. זה כמו שורש של עץ. שורש של עץ, מטבעו, הוא מתחת לאדמה. לא ניכר.
אחרי שהוא צומח ומשריש ועולה, אז יודעים איפה המקום שלו, כיוון שהגזע והעץ צומח משם, אבל בשלב הראשון של השרשה שלו, הוא מאוד נסתר, הוא לא ניכר. יש לזה הרבה סיבות, אחת הסיבות המפורסמות היא שאין הברכה שרויה אלא במקום הסמוי מן העין. מכיוון שזה שורש הברכה, אז כל דבר שהוא שורש ברכה, הוא מטבעו מכוסה, כי הוא יסוד הכל. אז כמו שהמוח של האדם הוא הדבר הכי מכוסה והכי סגור שיש, והכי מוגן שיש, הלב של האדם הוא שוב הדבר הכי מוגן בגוף האדם, סגור עם, עם הצלעות, כן? אז ככה כל דבר שהוא יסוד מערכת הוא מאוד סגור, מאוד מכוסה. לכן התורה לא אומרת איפה זה המקום הזה. זה גם הסבר מעשי. למה התורה לא אומרת איפה זה המקום? כי אם התורה הייתה מגלה את המקום הזה, אז אומות העולם היו מתיישבים וסוגרים וחוסמים אותו מפנינו, כמו שהם עושים היום. כשהם זיהו את הפוטנציאל האדיר של המקום הזה, אז הם השתלטו עליו. כדי שלא השתלטו עליו לפני שמגיע לשם דוד ושלמה, התורה לא מגלה את המקום הזה. מי שמגלה את המקום, מי שמצליח לגלות את המקום שהתורה מדברת עליו, ודוד המלך עד ימי דוד לא מצליחים לזהות איפה זה המקום הזה. התורה אומרת איפה זה המקום, לא רומזת, לא אומרת, רק בימי דוד פעם ראשונה בהיסטוריה מגלים את המיקום המדויק של המקדש. ראיתי אחד ההסברים אומר, למה לא גילו לנו? כדי שלא ייווצר מצב שאומות עולם השתלטו עליו. וכדי שלא, ההסבר הזה לא יתלוש, תסתכל מה שקורה היום. הם קלטו את הערך של המקום, בעיניהם היום זה הדבר הכי חשוב. תסתכל היום על, על מוסלמי, תשאל אותו מה המקום הכי חשוב, מקה או הר הבית. אז לפני שנים היום אומרים לך מקה, היום כולם אומרים לך הר הבית. למה? כי הם מבינים את הערך של המקום הזה. אגב, גם הנוצרים הבינו את הערך למקום הזה. כל מסעי הצלב היו להגיע למקום הזה. אז כשהם יודעים מה ערך המקום, הם מתאבדים עליו. לכן התורה לא גילתה כדי שלא יזהו ולא יעשקו את האוצרות הרוחניים של המקום הזה. זאת אחת הסיבות שבגללה התורה לא אומרת מפורש מה זה המקום. אבל אם אדם מתבונן, הוא מבין ששם יסוד הכל. ממש כמו שלב הוא יסוד הכל, אז גם שם יסוד הכל. מי שמדגיש את הנקודה הזאת, זה שלמה המלך בתפילתו, ששלמה המלך חונך את המקדש, יש שם תפילה ארוכה, כן? שכל התפילה הזאת היא למעשה, ההבנה שזה שער השמיים, כן? שזה המקום שממנו הכל עולה, ממנו הכל יוצא. פרק ח'. פרק ח'. מלכים א', פרק ח'. אז פסוק כ"ז הוא למעשה הפסוק שמדבר על מה שדיברנו, כן? כי אמנם יושב אלוהים על הארץ, הנה השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, אף כי הבית הזה אשר בניתי. זאת אומרת, באמת, כל המציאות לא מספיקה בשביל גודלך. מלוא כל הארץ כבודו, אז ודאי שהבית הזה זה קטן עליך, כן? אבל אתה, ריבונו של עולם, אתה בחרת
שהמקום הזה יהיה מקום הברכה. ברוך כבוד השם, הברכה של הקדוש ברוך הוא מגיעה מהמקום הזה. ואתה פנית על תפילת עבדיך ותחינתו, להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה וכו'. וכאן כל הפרק מדבר על, על כך שהקדוש ברוך הוא, שכשמתפללים אל המקום הזה, אתם זוכרות את המילה מקום, נכון? ואתה תשמע אל מקום שיבטחה אל השמיים ושמעת וסלחת. וככה כל הזמן הוא חוזר בכל התפילה הזאת על כך שהתפילות נשמעות דרך המקום הזה. זאת אומרת, אלוקים בחר מקום מסוים שהוא החיבור של הסולם שמחבר שמיים וארץ. אז באמת יש למקום הזה שני שמות. מצד אחד יעקב קורא לו שער השמיים, נכון? אין זה כי אם בית אלוקים, זה הבית של אלוקים, וזה שער השמיים, לכן הסולם, כן? וכשדוד המלך קורא לו בתהילים לדוד מזמור, שאו שערים ראשיכם והנשאו פתחי עולם. זאת אומרת, יש פתח לעולם. יש פתח לשמיים, ויש פתח לעולם. אז מה זה באמת? פתח לשמיים, פתח לעולם. מה? תלוי בעיני המתבונן. אם אתה נמצא פה, אז זה שער לשמיים. אם אתה נמצא שם, אז זה פתח לעולם. זה המקום שהוא, יש לו דו סטרי, כן? הוא הפתח לעולם והוא הפתח לשמיים. למלאכים שעולים זה הפתח לשמיים, למלאכים שיורדים זה הפתח לעולם. שתי בחינות. יש מלאכים לעולים, אז התורה מדברת על המלאכים העולים, לכן זה שער השמיים. ודוד מדבר על המלאכים היורדים, לכן זה פתחי עולם. ברור? בבקשה. איך דוד גילה? יש תיאור בגמרא שהוא למעשה לומד מהמקום וקמת ועלית על המקום אשר יבחר השם. הרי זה לא באמת המקום הכי גבוה בארץ ישראל, יש מקומות יותר גבוהים מירושלים. זה אחד המקומות הגבוהים, אבל זה לא המקום הכי גבוה. אז הוא מצא בתיאור הנחלות, שכשהתורה מתארת את הנחלות, שיש מקום אחד שהתורה לא, בנחת בנימין, היא מתארת עלייה ולא מתארת ירידה. אז הוא הבין ששם, באזור הזה, זה נמצא מקום המקדש. הוא חשב שזה במקום הגבוה ביותר, מה שקוראים היום רוממה, כן? זה המקום הכי רם, הכי גבוה. אחד המקומות הגבוהים בירושלים זה רוממה. מי שמכיר את ירושלים, כן? ממחנה יהודה, לכיוון העיר העתיקה זה ירידה, נכון? מכירות את ירושלים? ומרוממה באזור מחנה יהודה, כן? זה המקום הגבוה, שזה המקום שהוא חשב, כולם חשבו שם המקדש. איפה שבית המשפט העליון, זה הכנסת. חשבו שזה המקום, כולם חשבו, אבל הוא ראה אחר כך כתוב, בין כתפיו שכן. זאת אומרת, יש למעשה, מה זה בין כתפיו? יש הר, כמו שהראש נמצא בין שני כתפיים, שהן טיפה גבוהות, והראש בפנים, יש איזה שקע, כן? אז המקדש נמצא בין שני כתפיים, בין ההר הזה של רוממה, שיורד עד מקום המקדש, ובין הר הזיתים. יש פה שני כתפיים, ובאמצע נמצא בית המקדש, וזה הדרך שבה הוא איתר את מקום המקדש. זה הרבה יותר מורכב, אני אומר את זה באופן כללי. כן? זה גם מקום הכי גבוה, וגם מקום נמוך בין שני המקומות הגבוהים. בגדול, זה הדרך שבה הוא איתר. גם, יוצא בדיוק בתפר שבין נחלת יהודה לנחלת בנימין. בית המקדש הוא יושב בדיוק במקום שמחבר את בני דוד, את בני לאה ובני רחל. זה גם מקום מאוד משמעותי. יש עוד הרבה הסברים אחרים, אבל בגדול זה הדרך שבה הוא איתר. אגב, כתוב
שהוא הראשון שצליח לאתר את המקום הזה, תוך כדי לימוד עם שמואל, הרמתי, שזה באמת היה לא דבר מאוד פשוט, כי עד אותו שני, 400 ומשהו שנים, לא הצליחו לאתר את המקום, ידעו שהוא קיים, לא ידעו איפה הוא. רק כשהוא איתר אותו, אז הבינו שזה כבר קרוב, כאילו, כדי שהוא העיר את עינינו, להכיר את המקום, כדי ש... כי כבר הגיע הזמן ה... הזמן הבניין, בניין הבית הראשון. טוב, לצורך, נחזור לעינינו עכשיו, ההבנה הזאת, שיש מצד אחד מלוא כל הארץ כבודו, ומצד שני ברוך כבוד השם ממקומו, היא מאפשרת לנו להגיע לקטע השלישי של קדושה. השם ימלוך לעולם ועד. נכון? יש הרי שלוש פסוקים בקדושה. הראשון שהזכרנו, השני והשלישי. השלישי זה, השם ימלוך לעולם ועד, שזה אנחנו אומרים. זה פסוק שנלקח מתהילים. תהילים יש... עלויה לי נפשי את השם, נכון? זה מזמור שאנחנו אומרים אותו בפסוקת הזמרה. אז הפסוק הזה מסתיים, הפרק הזה מסתיים במילים, ימלוך השם לעולם, אלוהייך ציון לדור ודור הללויה. פירוש השם מולך על כל העולם דרך ציון. זאת אומרת, למעשה הפסוק הזה הוא... יוצר איזשהו חיבור בין שני הפסוקים הראשונים. למה? כי הפסוק הראשון אומר, מלוא כל הארץ כבודו. השני מצמצם אותו למקום מסוים. השלישי אומר, שדרך המקום הזה, דרך ציון, השם חוזר ומולך על כל העולם. כן? ימלוך השם לעולם, לתמיד או על כל העולם, דרך ציון, ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודך. זאת אומרת, למעשה בסוף אנחנו דרך ירושלים יוצרים את החיבור בין שתי האמירות של השרפים ושל האופנים. בין שתי התפיסות. אגב, זה גם מה שקורה היום בעם ישראל בין שמאל לימין. מה הוויכוח הכללי בין שמאל לימין? שמאל אומר, אנחנו חלק מהעולם הגדול. תתחשב בעולם הגדול, תאמץ את תרבות העולם הגדול, אתה חלק מהעולם הגדול, מה יאמרו הגויים, לאו דווקא מומן של התרפסות, אלא מומן של נספוג מהתרבות שלהם, אנחנו חלק מהם, למד את השפה שלהם, לא נורא התבוללות. זה האמירה של, של עולם אחד, כן? זו הגישה יותר דמוקרטית. יש את הגישה השנייה שאומרת, לא, העם שלי, כן? איפה שתי גישות שונות, נכון? אחת שאומרת, העולם הוא קוסמופוליטי, תהיה קוסמופוליטי, תהיה אזרח העולם הגדול, יש כל מיני ביטויים שכולם נובעים מאותו מקום והולכים מאותו מקום. ויש אמירה שבאה ואומרת, יש ייחודיות בעם ישראל. אל תתבולל, אל תתערבב, אין עם לבדד ישכון, אל תלמד מהתרבות שלהם, אל תשתה מיין של הגויים. השמאל יגיד לך לימין, אתה סתם חשוך, פנאט, אולי גזען אפילו, כן? הימין אומר לשמאל, אתה מטשטש את זהות העם היהודי, כן? ומה התשובה? ולמעשה, השורש הרוחני של כל אחד מהגישות זה מאחד מהפסוקים האלה. הפסוק הראשון זה השורש למי שאומר, מלוא כל הארץ כבודו. אז מה, לתתר פנוי מיני, אז מה ההבדל בינו לבינו, נכון? הפסוק השני אומר, לא, יש ייחודיות בכל נקודה, יש ייחודיות בהר הבית, יש ייחודיות בקום המקדש, יש ייחודיות בעם ישראל, ומה החיבור? זה שימלוך השם לעולם דרך ציון, השם מולך בציון כדי להביא ברכה לכל העולם. אתם רואים את השורש של... כל התנועות העולמיות בשלושת הפסוקים האלה. זה הוויכוח בין דמוקרטים ורפובליקנים בארצות הברית, זה שתי התפיסות האלה. בין שתי הגישות שיש שם באירופה, הלאומיות והכלליות, דמוקרטיות. שתי הגישות, הם תמיד, הם בכל מקום קיימות, כן?
בכל מקום בעולם קיימות שתי הגישות האלה. עכשיו, לשתי הגישות האלה יש שורש. הם לא... הגישה הראשונה אומרת, אם אתה אוכל פרה, אם אתה, מי שמגזים, מגזים איתה, אומר, אל תאכל בכלל. כאילו, אל תאכל פרות. מי שם אותך יותר, יותר מהפרה? כן? מה אתה, למה אתה יותר ממנה? אז מי שמגזים, אומר, מי אמרת יותר מהגבנייה? אל תאכל גם הגבנייה. אני מגזמתי קצת. אבל הרעיון הוא, אם לא כל אם אין היארכיה בעולם, אז איך אתה יכול לאכול חסה? כלום אתה לא יכול לאכול. אבל זה לא הולך ככה בעולם. אפילו אצל בעלי חיים יש, מה שנקרא, שרשרת המזון, סולם, מלך האריות וכן על זה הדרך. יש איזה, יש תבנית כזאת של, תבנית של מרכז וענפים. כן? לא רק בעץ, לא רק בחברה האנושית, גם בבעלי חיים זה מופיע, התבנית הזאת. בקיצור, שלושת הדברים האלה, הם למעשה המכלול כולו. הפסוק הראשון, השני והשלישי, וזה מה שיעקב לומד פה בפרשה. יעקב לומד בעיקר את הנקודה של המקום, כן? המקום שהוא באמת נועד להביא ברכה לעולם. לכן, הברכה שנאמרת ליעקב במקום הזה, היא ברכה שקושרת, היא קשורה לכולם. מה אומר ליעקב? קרא לכם את הפסוק, כן? הרי אמרנו פה הוא כאילו מתמקד לנקודה, נכון? והיה זרחה כעפר הארץ, ופר עשתה ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזריך. למרות שאתה מצטמצם למקום מסוים, יש שם במקום הזה, ולא במקומות אחרים, כן? ובאיחה, אבל מהמקום הזה, אתה פורץ לכל הכיוונים, אם לא חשם לעולם. מהמקום הזה אתה פורץ ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה, ובזריך. זאת אומרת, אתה מהמקום הזה מצליח להפיץ את התורה לכל. זה ממש, ונערו עליו כל הגויים, שהם באים אל המקום הזה. ברור? שאלות? אגב, החוויה הזאת שיעקב עובר, שהוא מגלה את המקום הזה, היא גם קוראת לאברהם. איך אברהם מזהה את המקום מרחוק? חכמנו אמרו, רש"י אומר, ראה אברהם ענן קשור על ההר. מה הוא רואה? הוא רואה נקודת השקה שבין שמיים לארץ. אז הוא יודע שזה המקום המדובר. חיבור שמיים וארץ. חכמנו אמרו שזה גם הדרך שבה, איך מזהים את בית המקדש? באותה דרך. בית המקדש אתה מזהה אותו באופן הזה, שאתה רואה את ענן הקטורת מחבר שמיים וארץ. כי זה העניין שלו. זה החיבור, זה הסולם. זה חיבור שמיים וארץ. זה המיוחד של בית המקדש. מקום ההשקה שבין העולמות העליונים לעולמות האלה. זה אגב גם מתבטא, כל חברה האנושית בנויה בצורה של עץ. כל דבר בעולם הוא בנוי לא בשוויון. אין שוויון, כאילו, כולה, הכל אותו דבר. אתה לא יכול להגיד, הזהב והכסף והאפר והנחושת, הכל אותו דבר. נכון, באמת, מלוא כל הארץ כבודו, ולית אתר פנוי מיני כולם אותו דבר. אבל המציאות של העולם היא לא כזאת. במציאות של העולם יש זהב, יש כסף, יש, אתה לא יכול להשוות את כולם אותו דבר. אתה לא יכול להשוות בגוף האדם את הלב ליד. שניהם חשובים, הנשמה ממלאת את הכל, אבל בנוק שבעולם יש ראש שהוא מנווט את הגוף, ויש לב שהוא מזרים חיים לכל הגוף, והכל תלוי בו,
ויש, זה סוג של גזע, ויש את הענפים, כל הגוף כולו הוא למעשה בחינת ענפים. אם אדם חליל תחתך לו היד, הוא ימשיך לחיות, אבל אם תיקח אותו לב, הוא לא יחיה. תוריד אותו ראש, הוא לא יחיה. אז זה נכון שנחמד לומר הכל אותו דבר, אבל זה לא הכל אותו דבר. וגם באנושות, נחמד לומר כולם אותו דבר, אבל זה לא כולם אותו דבר, יש עם ישראל ויש עמים אחרים. כמו לב באיברים, אתה אומר, אבל יש בעולם סוג של היארכיה. אנחנו עכשיו אחרי בחירות. בחירות זה דבר שקורה לא רק בצפת או בירושלים או בתל אביב, זה קורה בכל העולם. מה המונח במשפט שנקרא בחירות? מונח דבר מאוד יסודי, שלכל חברה אנושית יש מנהיג. יש לכל חברה אנושית מנהיג. ככה זה בכל הגלובוס, ככה זה בדור הזה, לפני 100 שנה, לפני 500 שנה, לפני 1,000, 2,000 ו-5,000 שנה. ככה העולם בנוי, ככה חברה אנושית בנויה. חברה אנושית בנויה עם לב, עם מלך, ועם אחרים שהם נשמעים לו או לא נשמעים לו. בחברה, מי שלא מבין את זה, הוא פשוט גורם לעצמו אנרכיה. תראו למשל, נדבר על צפת או על ירושלים או על כל עיר אחרת, זה לא משנה. יש כמה קבוצות, אחד אומר, האיש שלי הוא מתאים להיות. קבוצה השנייה אומרת, האיש שלי הוא מתאים להיות. כן? יש ביניהם ויכוח. ויכוח, מודעות, השמצות לפעמים וכו', בסדר? מגיע הבחירות, כולם בוחרים באדם אחד, האם הוא, לא כולם, חציים, כל אחד יפה שיכול להיות, ואז כל העיר מקבלת את אותו פלוני, שהוא יגבה את המסים, והוא יחלק אותם לפי שיקול דעתו, עם היועצים שלו, והוא יקבע איפה הוא יהיה בתנסת, איפה יהיה גן ילדים, ומי יהיה נקט רחובות, ומי וכן על זה הדרך, וכמה שכויות חדשות יבנו, ועוד ועוד החלטות. זה מעשה, כל העיר מסכימה שאחד לא משנה בי. כן? אם זה, אם פה בחור רוב, או פה בחור רוב, בסופו של דבר, הוא ממונה ומוסכם, במקום שאין, שחברה לא מפותחת. אפשר לראות מה קורה. מקומות שאין, נגיד, בכל מיני כפרים, כפר מנדה למשל, נבחר מישהו, ומאז ועד היום, יש יריות בכפר, מאחד לשני. למה? נבחר האיש שלא מוצא חן בעיניי. אז מה? אנחנו לא קוראים לו כהוויה אחת שיש לה לב. לא מקבלים את זה. כל אחד יודע עצמו. אז מה אם הרוב בחר באיש שלך? אנחנו נלחם בו. וכן לזה הדרך. במערכת יש מערכות שלא לא יכולות להיות לתפקד כהוויה אחת עם לב אחד. התוצאה היא חורבן. במקום שאין חברה שמתפקדת עם מנהיג, זאת חברה שקורסת. אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. אתם מגיעות לצפת בכביש 6, נכון? כביש 6 לוקח לנסוע בו מצפת לירושלים, שעתיים ועשרה בדרך כלל. תלוי באיזה אוטו, איזה נהג. כן? אני זוכר שהייתי ילד, לנסוע מצפת לירושלים, היה לוקח יום, בערך. כן? היו צריכים לנסוע לחיפה, ומחיפה לאקו, ומאקו לצפת. זה לקח כמעט יום, לנסוע, בוא נאמר, לפחות יותר מחצי יום. עם כבישים של פעם וכו', ואתה מגיע, אתה מרופרק. זה היה מסע. מי יכול לבנות כביש כמו כביש 6? שום אדם פרטי בעולם לא מסוגל לבוא דבר כזה. רק אם החברה כולה מגובשת, ויש לה מנהיג, אז היא מסוגלת לקבל, להקים פרויקט כזה לתקופה של 10 שנים, שהוא למעשה מועיל לכולם. אבל רק חברה שמסוגלת לקחת לעצמה לב ואיברים, שמבינים את התבנית הזאת, שיש בעולם, בכל חברה אנושית,
היא למעשה מתפקד כמו גוף של בן אדם. יש בכל חברה אנושית תרי"ג איברים, כמו שיש תרי"ג איברים לאדם. וגם בשנה זה ככה. השנה היא לא סטטית, לא כל השנה היא אותו דבר. יש בשנה ימים מרכזיים, יש ימים שהם ענפים, יש ראש השנה, ויש ידיים ורגליים ושאר איברים לשנה. זאת אומרת, יש תבנית, כל אחד יכול להבין, יש ראש השנה, ויש ימים אחרים. כן? אותו דבר במקום. יש מקום שהוא ראש אפרות תבל, כן? שער השמיים, התשתית של העולם, אבן השתייה שעליה נבנה כל העולם, ויש שער. כאן כתוב, עד לא עשה ארץ וחוצות. תבנית, ככל שאנחנו יותר מעמיקים בתבנית החשיבה הזאת, בין אם זה בחברה האנושית, בין אם זה בסוגי המתכות והחומרים בעולם, בין אם זה בזמנים, ובין אם זה במקומות, אנחנו מבינים ש... או בין אם זה באנושות, בעמים, אנחנו מבינים את תבנית היסוד שעליה נברא העולם. יש תבנית, זה תבנית יסוד שקיימת בכל מקום. וזה מה שיעקב מתברר לו בפרשה. למה זה מתברר לו דווקא עכשיו? למה החידוש הזה מתברר לו עכשיו? הוא כבר לא צעיר, הבן של יצחק, הנכד של אברהם, אמור לדעת את זה כבר קודם. היית אמור ללמוד את זה מאיזה מקום. אבל יעקב לומד את זה עכשיו, כי כמו שזה קיים במקום, כך זה קיים בעם. הוא הולך להקים את עם ישראל, נכון? עד עכשיו זה הייתה משפחה, פתאום זה כבר הופך להיות שבט שלם, כבר הולכים להיות, הולכים כעת להקים את עם ישראל, כבר עוברים, זה, יעקב הוא מעבר מהאבות לבנים, כן? עכשיו, אז הדבר הראשון שהוא לומד שיש עם מיוחד, שהעם הזה אמור להיות אור לגויים. אגב, דרך איזה מקום עם ישראל הוא אור לגויים? דרך המקום הזה. אז לכן מודגש העניין שלו בבחינת מקום. עד כאן ברור? זה נושא גם פוליטי היום. כן? הר הבית או לא הר הבית, זה נושא מאוד פוליטי. כל הוויכוח הוא בנוי על החשיבה הזאת. יש מקום מיוחד או אין מקום מיוחד? או כל המקומות בעולם אותו דבר. אז הנה אתם רואות שיש. גם אגב, לא, גם הגלובוס לא כולו אותו דבר. יש מסתכל על הגלובוס, כל הגלובוס אותו דבר. יש מקומות ישוב, יש מקומות לא, אין ישוב. הכתבים למשל, זה מקומות שהם לא, הם לא לישוב, אבל הם נצרכים לעולם. הם אחראים על חלק מאוד מרכזי עם מזג האוויר בעולם. קו המשווה הוא לא מקום שאפשר לגור בו, אבל הוא בהחלט יש לו משמעות לגבי קיום החיים על האדמות, כן? יש הרבה מקומות שאין להם אפשרות לחיים, אבל הם כאילו משרתים את המקומות שבהם כן החיים בני אדם. העולם הוא איזשהו מכלול כזה שיש בו תוכו חלקים נצרכים, אבל הם לא חלקים המרכזיים, יש חלקים שהם כן רואים למגורים של בני אדם. הכלל הזה ברור, נכון? אוקיי, יש עוד נקודה מאוד חשובה. למה בכל המקומות האלה לא כתוב ירושלים? בעובדה שיש חלק מהתכונות של העולמות העליונים במקום המקדש. כל המקדש הוא מקום חומרי, עם הגבלות, כן? אורך, רוחב וכו', מקום מסוים. אבל כשנכנס לשם הכהן הגדול, ארון לא מן המידה. פתאום זה מקום, עומדים צפופים, משתחווים ורבוכים. פתאום זה מקום שלא חלים עליו כללי העולם הזה, אלא חלים עליו כללי עולמות אחרים. כן? אה? כיום שאין בית מקדש, אז מה קורה? אז באמת הרבה שפע מהעולם
נמנע, אבל עדיין אנחנו מתפללים לכיוון מקום המקדש, כי גם שבעניין חומרי אין שם השקה, אבל בעולם רוחני כן יש שם השקה. אז למרות שהבית חרב, הסולם קיים, כמו שאצל יעקב, אין בית, לא קיים בית, נכון? הוא אומר, אין זה כי אם בית אלוקים, אבל אין שם בית. עתיד להיות פה בית אלוקים, עתיד להיות פה בית מקדש, עדיין אין בית. אבל למרות שאין בית, יש סולם רוחני. זה באמת נקודה מאוד מאוד רגישה. גם מעשית היא שאלה מאוד רגישה. כי כל מי שיגיד היום מצווה לעלות להר הבית, נבין אותו. וכל מי שיגיד זה מסוכן לעלות להר הבית, גם נבין אותו. כי מצווה לעלות להר, מי שיגיד מצווה לעלות, אז אנחנו מבינים כי הוא מרגיש את הסולם הזה. כן? ואחרי הוא משתוקק כל כך להגיע למקום הזה. ומי שאומר לא לעלות, יגיד, עדיין אין בית. אז למה אתה מתחבר? למקום, זאת אומרת, זה עדיין, יש פה הין ולאו, רצוב ושוב כזה. זה תהליך שאנחנו נמצאים בתוך, ברוך השם אגב, שאנחנו נמצאים במקום הזה. לפני 50 שנה לא הכרנו את השאלה הזאת בכלל. זו לא הייתה שאלה בכלל לפני 50 שנה. היום זה פתאום דבר ממשי, אנחנו כבר התקרבנו, אנחנו מרגישים. האמת היא שפעם שמעתי אבא שלי שאומר שמי שלא מרגיש את השכינה במקום המקדש, הוא כנראה חולה, הוא צריך רופא. וזה באמת נכון, כשאדם מרגיע לשם הוא מרגיש. הזוהר אומר, הוא רואה, והוא לא יודע מה הוא רואה. זה נכון, ואנחנו אמורים לחיות עם האור הזה, להתרגל אליו. אני מניח שזה מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, מרגיל אותנו לאט לאט לגודל האור הזה. דבר שלפני 100 שנה לא היינו מוכנים מסוגלים לדבר עליו. אנחנו מתרגלים אליו יותר, אנחנו יודעים לחיות עם זה. אנחנו באים לכותל או מגיעים למקום, רואים את מקום המקדש, הנשמה מרגישה את המקדש של מעלה. הרמ"ק כותב בפירוש על הזוהר שכשאדם מגיע למקום הזה הנשמה שלו מרגישה את המקדש של מעלה וזה יסוד המגנטיות של המקום המדהים הזה. מרגישים את זה. כמו יעקב שהרגיש את הסולם, ראה את המלאכים, הרגיש השם ניצב עליו, למרות שבפועל לא היה שם כלום. שום דבר פיזי לא היה שם. מה? שאלת השאלות. שאלת המיליון דולר. אני לא עולה עדיין. אני יודע שפה בישיבה בצפת מהדרים לעלות בכל הזדמנות. אחרי כמובן טבילה והכנה ולימוד המקום וכו'. קשה להגיד שאני לא מקנה בהם. אני מאוד מקנה בהם, אבל וגם ביכולתי לעלות, זה לא אבל אני ממש מרגיש שזה עדיין הנה זה עומד אחר כותלנו. זה עדיין לא. בגדול הסיבה היא שבית מקדש זה מקום של עם, ולא מקום של יחידים. זאת אומרת, אני ממש מרגיש שזה דבר שהעם צריך להיות בוער אליו. לא שאני אהיה בוער אליו. שהעם כולו יבין את הערך של המקום, ויבין את החשיבות שלו, וישאף אליו, וירצה להתחבר אליו, אז זה שייך. היום זה הרבה יותר מבודדים, אבל זה עדיין לא עם. אין היום תביעה בעם ישראל להקים את בית המקדש. בית המקדש זה צריך להיות תביעה של העם. כמעט הייתי אומר תביעה של העולם, אבל ודאי תביעה של העם. זה מקום שכל העם, או רובו לכל הפחות, תרצה אותו. מה? אולי הבודדים הם אלה שיביאו את העם. כן. כי לא תהיה התעוררות בכלל. נכון. זה ברור שהבודדים הם אלה שיביאו את העם, כמו שדוד היה בודד שהצליח לעורר את העם. אבל השאלה היא אם לעורר את העם זה בזה שאני עולה, או בזה שאני מעורר את העם ומסביר לו את חשיבות המקום.
יש כאלה שחושבים, הרב אייל, למשל, חושב שזה באופן שאתה עולה ודרך זה אתה עורר את האנשים. יש כאלה שחושבים שאם אתה מדבר על הערך של המקום ומסביר את הייחודיות שלו ואת החשיבות העצומה שלו, כמו שניסינו בשיעור הזה לעשות, כשאתה מסביר את המקום הזה, אתה מחבר את האנשים רוחנית למקום הזה, ואז נוצרת יותר ויותר השתוקקות ויותר ויותר דרישה, ממילא הוא ייבנה. אתה תקום תרחם ציון, מתי כעת לחננה, מתי בא מועד, כי רצו עבדיך את אבניה, את הפרה יוחננו. כשנרצה, מתי נרצה? כשנבין, אז נוכל לרצות, כי אנחנו לא מבינים את הערך, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים, אז זה עלייה טכנית, עלייה חומרית אפילו. העלייה צריכה להיות עלייה רוחנית, לא עולים למקום תיירות, לא עולים בשביל לסמן וי, אלא מתעלים ועולים. זה איזשהו תהליך רוחני שהעם מתעלה, ואז הוא עולה, ואז הוא מגיע למקום. היום זה, אנחנו עוד לא שם. זו דעתי. אצלה אם יש פה בעיה לחצית, זו רק השקפה. יש לזה גם סיבה הלכתית, אבל הסיבה, באמת הסיבה הלכתית היא סיבה קצת זניחה. היא סיבה נכונה, אבל. במציאות של היום שאין גדרות בהר, העובדה שאת עולה או מישהו עולה, גורמת לאנשים אחרים לעלות ולהיכנס למקום שאסור להיכנס. שזה כמובן מקום הקודש הקודשים. אני מכיר אנשים שלא היו מודעים לגבולות, ונכנסו גם למקומות שהם מאוד חמורים. הרב קוק כותב באיזה מקום שאין דבר יותר חמור בכל התורה כולה מאשר להיכנס למקום המקדש. זאת אומרת, מכיוון שזה כל כך מקום תשתית של ההוויה כולה, פגיעה בתשתית ההוויה היא הדבר הכי חמור שעלול להיות. ולכן צריך מאוד להיזהר, לא להגיע לספק איסור. זאת הסיבה ההלכתית. אני חושב שהסיבה ההלכתית והסיבה הרוחנית קשורות אחת בשנייה. אז למעשה, איך אנחנו יכולים לעשות את המצוא? למעשה, אני חושב שהדבר הכי חשוב זה ללמוד את הערך של המקום הזה, כמו שיעקב לעצמו הוא אומר, ואנוכי לא ידעתי, ובסוף הוא יודע. אבל מתי הוא יודע? אחרי שהוא מתאמץ, הוא חוזר ברגל מחרן עד מקום המקדש, ואז הוא קולט. אם הוא לא היה מתאמץ, הוא לא היה קולט. אם אנחנו נתאמץ, אז נקלוט. אם נקלוט, נוכל ללמד. אם נוכל ללמד, אנשים ירצו. אבל זו עבודה הרבה יותר קשה מאשר לקום ולטבול ולעלות. זה פשוט להעמיק בתוכנו את החשיבות של המקום, את העומק הזה, לצק את התוך מילים, ולדעת ללמד אותו גם לאנשים אחרים ולהעיר אותם. תודה רבה לכם. שנזכה כולנו להתקדש, לעלות, וגם לעלות פיזית לשם.